בשיעור הזה הכרנו יצירות אומנות של יוצרות יהודיות שהיגרו אל ישראל מהמחצית השנייה של המאה ה-20. באמצעות העבודות שהן יצרו ובאמצעות ההסברים והפרשנויות שהן העניקו לעבודות שלהן, גילינו ביחד פסיפס עשיר של עמדות ודעות לגבי דת ומגדר שנעו על גבי רצף של תחושות, קושי ושמחה, כישלונות והצלחות, שייכות וזרות. חלק מהאמניות הן יוצאות ברית המועצות לשעבר שבחרו להדגיש בעבודתהן את סוגיית בירור היהדות וההתחזקות הדתית שנדרשה מהן כדי להתקבל אל הקולקטיב היהודי בישראל. אמניות אחרות כמו וננה בוריאן ואלכס קורבטוב בחרו להציף את הביקורת הפמיניסטית שלהם נגד הסקסיזם האתני-דתי שמופנה כלפי נשים דוברות רוסית. ביקורת נוספת ראינו אצל רימה ארסלנוב, אומנית יוצאת הקווקז. ארסלנוב יוצרת אומנות שמשלבת בתוכה מוטיבים מוסלמיים מהארץ שבה נולדה, עם ביקורת מגדרית מובהקת, אך גם מעודדת עמדה רב-תרבותית ומכילה של מסורות ודתות רבות ביחד. אמניות ממוצא אתיופי עוסקות באופני ההתקבלות שלהן בישראל כנשים שחורות בחברה שהיא לבנה מעיקרה, הן פיזית והן תודעתית. כל היצירות שלהן משלבות היבטים של זהות דתית באופנים ובדגשים שונים, וכולן בעלות מימד פמיניסטי ביקורתי. נירית תקלה משחזרת טראומות של נשים שאולצו לעבור טבילה בגיור לחומרה עם הגעתן לישראל. גם גוטאי ביטאולין ארז וזוידיטו יוסף עוסקות באקט הטבילה, אבל הן מביאות בפני הצופים פנים וסוגיות אחרות של המצווה, לאו דווקא כאלה שנטועות במקרים קונקרטיים שהם שמעו עליהם. ראינו גם את היצירה של אור תסמה אברהם, שבוחרת לעסוק בנזילות מגדרית ובשחרור מהאתוסים הציוניים הישנים, בזמן שהיא מתייחסת לשייכות שלה עצמה לקולקטיב היהודי שחי בארץ, וחושפת חסמים שעומדים בפני נשים יהודיות שחורות, בנות קהילת ביתא ישראל, במדינת ישראל. נדמה שהאומניות שנזכרו בפרק שלנו שונות מאוד זו מזו, אבל יש היגיון אחד מרכזי שמקשר ביניהם. כל אחת מהן הושפעה בעוצמה כזאת או אחרת מאותם כוחות והקשרים דתיים ומגדריים שמתקיימים במדינה. היצירות שעליהן דיברנו פורסות בפנינו כר נרחב להתבוננות בדינמיקה המורכבת של יחסי כוח מגדריים, דתיים, תרבותיים ופוליטיים בתוך מדינת הלאום. במדינת ישראל, שהיא מדינה אתנו-לאומית ופטריארכלית, שיש בה רוב יהודי וגם מונופול של ממסד רבני על סוגיות של דת ומעמד אישי, ההשפעה של המדינה ומוסדותיה הדתיים על נשים מהגרות היא גדולה במיוחד. בשלושת העשורים האחרונים, שהם מסגרת הזמן שבחרנו לדיון בפרק שלנו, קבוצות גדולות של מהגרות הגיעו לישראל, והן מערערות ומאתגרות את ההנחות הרווחות בדבר הלימה המלאה שקיימת לכאורה בין שייכות לזהות, בין שייכות אזרחית ולאומית ובין זהות דתית ומגדרית. הממשלה והמוסדות של מדינת הלאום הקולטת מבקשים לפקח ולמשטר את חייהן של המהגרות. הגוף של נשים מהגרות נתון לביופוליטיקה שעושה שימוש במוטיבציות דתיות, מגדריות ואתניות כדי לחזק את האופי של הקולקטיב היהודי הגברי במדינת ישראל, שנציגו המובהק הוא הרבנות הראשית ופקידיה האורתודוקסים שמבטאים ערכים פטריארכליים, בדלניים. אבל הנשים המהגרות הן לא אתר פסיבי שעליו פועלת הישות הריבונית. מתוך יצירות האומנות למדנו שנשים נוטלות חלק פעיל בעיצוב גורלן, והן מבטאות אפשרויות יצירתיות להתנגדות. הן מציבות חלופות מגדריות, דתיות ואזרחיות מוסריות לסדר השמרני הפטריארכלי. עקב מדיניות ההגירה הרשמית, חוק השבות, שלא נמצאת בהלימה מלאה עם חוקי הרבנות הראשית, שלה כזכור יש מונופול על כל תחומי המעמד האישי, מתקיים בישראל ריבוי קולות ועמדות כלפי זהותן הדתית של נשים מהגרות. שחקנים רבים פועלים בשדה הקולות הזה, וחייהן של המהגרות מטלטלים ביניהם ומושפעים מהם באופנים שונים. כך למשל, מדיניות הקליטה והבירוקרטיה לגבי יוצאות אתיופיה וברית המועצות לשעבר, נתונה בתחומים רשמיים כמו מעמד אישי וזהות יהודית, לחסדיהם של נציגי הממסד הרבני האורתודוקסי.
אבל למדנו שלא רק גורמים רשמיים כמו הרבנות הראשית לישראל לוקחים חלק בקביעת חייהן של נשים מהגרות, ואת זאת גילינו, שוב, באמצעות יצירות האומנות. מיצירות האומנות שניתחנו עלה שגם החברה האזרחית הקולטת משפיעה על חייהן של נשים מהגרות, ומתייחסת אליהן באופן סטריאוטיפי, דכאני. יש גברים ונשים ישראלים ותיקים שמתייחסים אליהם באופן מוטה, מכליל, שלילי, שלא על בסיס עובדות. פעמים רבות מתייחסים לנשים יוצאות ברית המועצות לשעבר כנשים עוסקות בזנות. וביוצאות אתיופיה רואים לא פעם נשים פרימיטיביות, ספק יהודיות, שיש לשפר אותן, ללמד אותן התנהלות מערבית שנדמת בעיניהם כנכונה ומשוכללת יותר. לכן, בפרק הזה למדנו שמעשה ההגירה כרוך בניהול כלכלת זהויות אקטיבית, ואפילו אפשר גם לומר שדיון בנשים המהגרות בישראל הוא למעשה גם ניתוח של מאפייני החברה הקולטת. מה זאת אומרת? בחינת חייהן של מהגרות בישראל של ימינו מלמדת רבות גם על אודות המבנה של החברה הישראלית העכשווית, והיא מאפשרת לזהות עמדות מגדריות ודתיות שמקובלות בעת הזאת במדינת ישראל. ראינו שההגירה משפיעה על הזהות, ונוכחנו לדעת שהיא תהליך ולא אירוע חד פעמי. הגירה היא תהליך שכל הזמן ממשיך ומתנסח, שנמצא במצב מתווכח, נזיל, היברידי. משום כך, דווקא יצירות האומנות והקול הסובייקטיבי של האמניות המהגרות התגלו כעוגנים ממשיים, כלי שימושי ובהיר. האמניות פתחו עבורנו מעין חלון שמבעד לו התוודענו לחוויות פרטיות, אבל גם קולקטיביות של נשים מהגרות בישראל. הנושאים שבהם האמניות עוסקות הם בוחן מציאות מדויק, ואפשר לשאוב מהם ידע ותובנות ששונים מאוד מדוחות סטטיסטיים של רשות האוכלוסין וההגירה. יותר מזה, יצירות אומנות יכולות גם להתעלות מעל ויכוחים פוליטיים, מדיניים, כוחניים, ולשמש גשר אסתטי-פוליטי, להפצת ידע, הידברות, והן עושות את זה באמצעות ערוצים חזותיים לא מילוליים. ומצד אחר, היצירות האלה מבססות פוטנציאל חתרני ומפרק, משום שטמון בהם יסוד מערער שניצב מול המיתוסים של זהות יציבה, רציפה, של מגדר ושל דת. הוא מערער כדי לשוב ולחזק. הוא מפרק כדי לחזור ולבנות מחדש, אבל באופן טוב ונכון יותר. נוסף על כל זאת, למדנו גם על עוד היבט מגדרי חשוב, שנובע מהבחירה לעסוק בקבוצת דור ה-1.5 להגירה, המאופיין בנשים שהיגרו כילדות או נערות שמצויות בגיל ההתבגרות. הבחירה להתבונן באמניות ששייכות לקבוצה הזו, מוסיפה את האפשרות להתמקד באופי הסיפי של חוויית ההגירה. הסברנו שהנשים האלה, שהן כיום נשים מבוגרות בסביבות גילאי ה-40, הגיעו לישראל כילדות, בשלב שבו הן נאלצו להתמודד בו בזמן עם התבגרות ועם שינויי זהות נוספים. גם שינוי בזהות המגדרית שלהם והפיכה לנשים בוגרות, וגם שינוי ופיתוח של הזהות הדתית והלאומית שלהם. ניתוח מגדרי של ההגירה, בשילוב עם ההיבטים הדתיים המקופלים בה, מאפשר לחדד את הבנת ההיבט הפוליטי של נושא ההגירה בישראל. המגדר, קטגוריית הזהות היחידה המשותפת לכל האומניות, מתגלה כקטגוריה פוליטית במובהק. העיקרון הפמיניסטי המגולם באמרה האישי הוא פוליטי, שב ומוכיח את עצמו ביתר שאת. אמירה זו, שהיא אבן יסוד של השיח הפמיניסטי במחצית השנייה של המאה ה-20, הופיעה לראשונה ככותרת מאמר שפורסם בארצות הברית בשנת 1969. את המאמר כתבה קארול הניש, פעילה בקבוצת רד סטוקינגס הניו יורקית. הניש קבעה כי העיסוק בניסיון החיים היומיומיים של נשים היא פעילות חברתית ופוליטית, ולא עיסוק תרפויטי או עניין פרטי. הקביעה הזאת מתמצתת את מהות הפמיניזם, הואיל והיא מערערת על ההפרדה שהתקבעה בין המרחב האישי למרחב הפוליטי. למעשה, טענה הניש, אין שום דבר טבעי במה שמוגדר אישי, משום שכל המופעים האנושיים ספוגים במערך סבוך של יחסי כוח, והם פוליטיים מעיקרם. תיעוד הידע אודות תהליכי כינון הזהות המגדרית והדתית של נשים מהגרות הוא מעשה שמכונן ידע פמיניסטי עצמאי שמבקש להיחלץ מההיגיון הפטריארכלי.
פנייה למקורות הידע עצמם, כלומר, לנשים המהגרות, מאפשרת את ההיחלצות מהדיבור בשמן ועבורן, והיא מקדמת אפשרויות להבנת תהליכי כינון זהויות של נשים יהודיות בישראל באופן כללי. האישי ופוליטי הוא עיקרון בן כמעט 50 שנים. הוא מתגלה גם היום לאחר שהשיח והאקטיביזם הפמיניסטיים התרחבו לענפים מגוונים, בהם פמיניזם של צבע, פמיניזם פוסט-קולוניאלי, אקו-פמיניזם ועוד סוגים וזרמים נוספים, ומשמשים כלי אפקטיבי וחשוב. מימד הסוכנות הסובייקטיבית של האישה נותר רעיון מרכזי גם עם התפשטות הגלובליזציה ובעיצומו של העידן הטרנס-לאומי. האמניות המהגרות שנכללו בפרק זה מציירות תמונת עולם מורכבת ומרובדת שיכולה להשתבר לאינסוף מצבים ומיקומים. כל אישה וקולה המיוחד. כל אישה והסיפור הייחודי לה.